האינדיאנים, כאן אינדיאני גיימינג בסרטון חדש של Call of Duty. כן, היום אני משחק עם ליאור. ליאור, תגיד שלום. תגיד שלום ליאור. שלום, שלום. שלום, מה נשמע? טוב, יאללה, תתחיל משחק. תעשה סטארט. טוב, אני אחזור לכם שנהיה בקרקע. הנה, חברים, חזרתי, וכפי שאתם רואים יש לי עלה, וגם לליאור יש עלה. הנה הוא באוטו הזה. שדף. גם לי יש עלה, גם לא יש עלה. אבל הבן אדם זה סתם אפס, כי יש לו סכין מסריח. טוב חברים, אנחנו קופצים. ליאור, קפוץ. וואי, זה יפה זה. יואו, זה עושה גם אור כחול כזה, תראה. יש אור כתום. בוא נחתים פה. יאללה, אתה בא? תראה ליאור. וואו, יש פה שתי אנשים, עזוב. בוא ננחת פה. לא. טוב, יאללה, נחסל אותם. לא. אני נוחת כאן. סלות. ליאור, איפה נחתת? אני כרגע מעליך. לא מעליי. אם לא שמת לב, אני הרגע נכנס למחסן הזה שמול הבתים שם. שתי הבתים האלה שלי. לא? קיבלתי את הנשק הזה שאתה אומר שהוא הורג פרי מדי, שהוא הורג במון שעות, מה שאמרת. מה איזה? המיני הנשק הזה. תראה לי. וקטור. לא רק בוואן שוט, הגזמת. אני גם לא אמרתי את זה. איזה נשק אופי. טוב, יאללה, בוא נלך לשם עכשיו. טרקטורון קטן? יש פה אוטו. יש פה קופסה אדומה. כן. גז כזה. גם לי יש גז. יש לי RPG. למה זה לא שם לי צבע? אין את ה-RPG. אני מפוצץ אותך, ליאור. אני אשבוך את הרפות. טוב, בוא נלך לאזור הפייטים. בקושי יש לי כדורים. גם לי יש 60. טוב, ביי, אני אלך. טוב. בוא אחי לבתים שם. לא, נסעתי מספיק. אחי, יש פה... יש פה טרקטורון, כן. ראיתי. אחי, העלה הזאת הורגת בוואן שוט. אכן. יפה. זה... הופה. אחי, חשבתי שלרגע יש שמן רופ. RPG. מה תשים מזו? לא. כן, אחי, אתה באמת שואלת אותי. הופה. אחי, לאן האדרופ? משמאלנו. כן, משמאלנו. אני עולה. תעלה על הסולם, מהר. אני גם דרך לראות אותם. הופה. אוי, נסי. איפה הם? הנה. אחד עושה לוט. אחד זה. אחי, ראיתי שם. אני יורד במי שעושה לוט. דקה אחי, אני מכוון עליו RPG. יופי. לא פגע. רגע. הרגתי, מת. טוב. כן, מת. יש פה עוד אחד. זרקתי גז. הנה אחי, מישהו אוסף את הלוט שם. יופי אחי, יופי. טוב שלך, אחי. טוב שלך, קדימה. תן לו בטוסי. אני בנוק. ליאור. אחי, יש פה שתי אנשים. בן אדם. יש לו שוטגן. ברח. יש לו שוטגן. ברח? קח את הכרטיס שלי. לא. מתי אתה מת, יאללה? שיהרגו אותי כבר. תחבא, אני אגיד לך מתי אני מת. דקה, אני אספוק את הנזק, בוא. יש פה אחד בנוק. אני בנוק. אני מת. אני אקח את הכרטיס שלי וברח. בטח. סעיד. כבר הוא הלך משם. חברים. הוא בא אליך. על דינדן. איזה אקשן על תחילת הסרטון. בן אדם. הוא זרק עליי הלם. זרק עליי הלם והרג אותי. עוד משחק חברים. חייבים להביא פה איזה ווין. אין סיכוי שזה ככה הולך להיגמר. חברים, תראו את המצנח היפה שלי, את הכנפיים. ליאור, תראה. ליאור, תראה את הכנפיים. איפה אתה נופל? איפה שאמרת. אבל בפינה כאילו. כן. בוא אחריי. אני בפינה, אחי. מה זה פינה? של העיר. יופי.
לא יודע, נראה לי לא יהיה פה בן אדם אחד. אתה יודע שיש פה את המכונת צניחה לבן אדם אחד? זה כאילו, זה ככה? כן, אני רואה את זה. לא ידעתי שזה ככה, בכאילו. כן. חשבתי שאיזה מישהו דפוק שם את זה מתחת לאדמה. מה, אתה מוגבל? אחי, יש פה איזה כספת. איזה כספת? אחי, נבלתי. בא לי למות, אחי, איך נבלתי, אתה לא מבין. מה יש לך להיבהל? אחי, הייתי אותו סעיף. וואו, איזה מגניב, לא ידעתי שזה בא ככה. שם כבר, זה סתם. לא ידעתי. אחי, יש פה שתי תיבות, תיבת אילים, לוקח קצת. זה נראה לי... SMG. יש SMG. איפה SMG? יש פה RPG שאני אוהב ולניקח. יש פה SMG יותר טוב. אני אקח את SMG הזה. אחי, יש פה מיניגן כזה, מה? אבל לוקח אותו. SMG. אפשר לשבת? לא. זה SMG טוב. יש לך כדורים ל-SMG? לא. יש לך בשבילי כדורים ל-RPG? כמה פעמים אמרנו G עכשיו. RPG, SMG, חרא של B. לא. טוב, אני אחזור לכם שיהיה משהו מעניין. חברים, אני שומע בלגן. לאן אולי? לא, למה? אחי, יש פה 3 תיבות אחד ליד השני, מה אתה מבלבל? יש פה 2 אנשים! בן אדם! נוק ואין חיים. אני בא. איפה הוא? אני בא אליו עם המאג. אחד נוק, תגמור אותו. כאן, אני צריך לצאת אליך. הנה הוא! הורדתי אותו. איפה הם אבל? הרגתי אותו. הנה. בא לי זאת, מה יש פה? יש פה עוד אחד. יש לי את המאג הזה שאני אוהב. יש פה עוד אחד. לא, זה באסה. שיט, פוגע בי. אחי, ראיתי אותו. לך הביתה, חמור. יופי, ראיתי אותו. בוא נפיץ. לא, מעלה. יש פה תיבת נשקים כמובן. בוא ניקח את זה. לקח את המגיסטו הזה. יש לך כדורים ל-AK כאלה? כן. יופי. כדורים לשטגן יש לך? שטגן. לא, אין לי. רגע, בוא נבדוק. איזה כדורים אתה צריך? איזה צבע? הרגילים האלה בצבע חום כזה. חום? חום? סוג של חום. הנה, שטגן. מה זה חום? תפתח את התיק. צהובים? כן. אני צריך את כולם. גם אני חייב. שילדים. לא, השילד שלי מלא עד הסוף. אם אתה נותן לי קצת כדורים לשטגן, נותן לך. אין לי אבל. אוקיי, אז לא. אחי, אני מעליך. יש פה את הדבר הזה, את כל הבדים האלה שאתה יכול לעמוד. טוב, אני מזמן את המכונת צניחה. יש להרים קצת. טוב, ליאור רואה בן אדם, אז... למה אחי, לא? הוא מעליך. הנה הוא. הנה, אחי. טק. איך עשית שזה לא ייתן לך את שזה לא יעשה לך אוטומטי? כאן. וואי ליאור, איזה לאגים יש לך? אין לאגים. חברים, מצאתי את הדבר הזה שמזמן מכוניות, משהו נדיר רצח. יש פה 4 מכוניות לסקוואד. מה אני אמרתי לך ללחוץ? מה? למה? ליאור, איזה אוטו אתה רוצה? אתה רוצה אופנוע? איזה אוטו אתה רוצה? טרקטורון, אופנוע. לא. זה? לא. כן, כזה. אוקיי. יאללה בוא. יש פה עוד בן אדם. וואי אחי, הם כל כך נובים כאן. אני לא עושה כלום, זה פשוט מתאים. אחי, זה מראה לי את הג'יפ הזה שזמנת. אפשר לזמן פה מסוקים ודברים ומראים. הגזמת. זה יהיה אופי מדי. יאללה בקווה. טוב, חכה. דרסתי אותך. אחי, אני למעלה. מי שבא ברוך הבא. ואל תרד לי מהרכב. למה? ככה, אני פשוט ארסס עליו. אוקיי. אחי, יש לי מיניגן. אוי, אני לא נוסע בכיוון הנכון. טוב חברים, אני אחזור לכם שאני אמצא מקום נורמלי. רגע. אני אפגוש מישהו. טוב חברים, הגענו למקום שאנחנו רצינו. ליאור, במפה כתוב.
אנחנו צריכים להתקדם לאמצע. בוא נראה. תעלה, כן, תעלה. צריך להתקדם. חברים, אז ליאור מצא מסוק. שיט, אחי, זה לא נותן לי ללחוץ. נו, מה יש לך? מה זה קקה? ליאור מצא מסוק, כפי שאתם רואים. זה האוטו שלי. אתה עולה? כן, כן, כן. יאללה חברים, אני אחזור לכם שיהיה איזה פייטים מגניבים או משהו. נראה עליהם מלמעלה, יאללה. אם קורה משהו בורחים. תסתרק ברוב. טוב, סבבה. אבל לא, אחי, עזוב. כן. כן, ליאור הרגו אותי, תאסוף לי את הכרטיס. אני דרך, אחי, אני חייב לחנות את המסוק. עזוב, יודע מה? אני אצפה בך. אוקיי. אני רוצה את הכרטיס שלך, אני אקח אותו. אתה תמות. אז תקפוץ מהמסוק. אל תלך, תקפוץ. גם ככה לא צריך מסוק, כי אסון קטן. גרנד. הנה. לוט, איפה הלוט שלך? שיט, יש פה משהו. מה לוט? מה אתה פתאום? נרד למטה. אני מרסס עליו. דקה. נו. כן, ליאור. נרד למטה הכרטיס שלי בים, תוך הים. הנה. יורד. תעשה הילים זריז, ואז תזמן אותי עוד פעם. טוב, אני אזמן לך, אני לא יכול במים. תעשה הילים לפחות. בסדר. זה נראה כאילו תמת. חברים, עוד 16 שניות אני מזדמן. כן. תהרג אותו. דקה, זה לא נותן לי. אתה יודע מה? תברח. גם ככה יש לך איים של ביצה. הופה, הנה אני. פגעו בי, אחי, פגעו בי. איפה אתה? אני בא. טראמפ, אני בדרך. הוא דווקא בא אחריי. אני בא. יש לי את הפיסטול הידוע לשמצה. הנה. איפה אתה? איפה אתה? איך תמות? הנה הוא. ראיתי אותו. נבלה. אחי, פגעתי בו אחד. פיסטולי. הופה. טק עושה קולות יפים. אחי, כאילו שלי. שמעת? אחי, רוצה שרגן בתמורה לפיסטול? כן, סבבה. בוא. זרקתי את הפיסטול כאן. אחי, אין לו כדורים בשיט. תודה. יש שם רובה סגול. וואי, יש לי רק בנדג'ים. טוב חברים, האפליקציה שלי לא מגיבה, אז אני הולך לשרוד לבד. טוב חברים, אני הולך לזון, כפי שאתם רואים. ליאור היה כקורבן, הרגתי שם בן אדם, וזה היה מלכודת, וזה שלו לא מגיב, וחרטה. תראה איזה זון קטן. יש טנק. טנק, אחי, למי? טנק על המפה. של מישהו. אחי, אני הולך למות. יש לי פצצת גז, קח אותה. עזוב. לא צריך. וואי, נכון, פצצת גז. עזוב, אני ננסה להשיג. לא יודע. ננסה להשיג. לא אחי, אבל יש לי בלוט פצצת גז. אבל אתה כבר רחוק. אתה מבין מה הקטע? אם הייתי קרוב, אחי, היית לוקח והיית מתחנק. וואי, סתום את הפה. יורים בי. צח אותו, עכשיו שיט. זה היה טנק. נראה לי. וכן. זה מטורף, מה אתה? זה היה טנק. איך אתה חושב שאתה? אני בשוק. טוב, אז זה היה הסרטון להיום. תעשו סאב, תעשו לייק, תעשו את הפעמון ונתראה בסרטון הבא. אז יאללה ביי.